כן? אני צריכה שנקי, אני לא אוהבת לקום במלחמה. אני קם ישר, ומה זה מרוכז ובמצב רוח טוב. כן, אני בטוחה. ספר סיפורים על מישהי לא מכירה אותך. בסדר? מה עם זה? אתה רוצה להוריד את ה... תקשיבי, בבוקר לפעמים אני מסוגל לשים את המפתחות של האוטו במקרר ולצאת מהבית. היום קצרין סגור כי היום יום שישי. אותו דבר. הולכים לסבתא גילה. אני שוכח את הטלפון בבית בבוקר, את הארנק. אודי, בואי תכניסי את הדברים לאוטו, נוק! וסתם מתקלקל פה. קיקי! נוק נוק! לא חבל לזרוק את החצילים? מה אני? את יודעת איזה הסריח לי את הבית, יותר אני לא עושה לך תשאלי אותי. לא שומע. בסדר, אני ככה, למה אני? הרחיתי? לא, אני לא אמרתי שאני... אולי אותי... אודי! אודי, הכדור שלך. רוני? קפה? רוני? רוני, בואי אליי, בואי מה. תני לזה. רוני, אודי! רוני, תני לי עם הרגל נשיקה. אני רוצה לצלם במצלמה. מה, יש לך קקי עוד פעם? ילדת הקקי? אין? את ילדת הקקי? רוצה לאכול פיתה או גבייה של סבתא? שתייה, היא לא שותה. מה את רוצה? אמא, היא יודעת שאם היא לא